מהירוק של היחידה לצהוב של הקיץ, ולנסטיה ליסנסקי שנסה לחפש את הבגדים והאקססוריז הצהובים בקניון עזריאלי חיפה, ובדקה איזה פריטים יעבדו לכם טוב עם קרטיב, וממה כדאי להימנע. אם שאלתם את עצמכם מה הצבע הכי טרנדי העונה, התשובה נמצאת בגוף השאלה. צהוב זה הצבע שהולך לכבוש את המתחות של כולנו הקיץ הזה. הגענו לקניון עזריאלי חיפה בשביל למצוא לנו 50 גוונים של צהוב. הלוק הראשון שבחרתי להמיצות במיוחד, כאלה שלא מפחדות מקצת צבע, וחברים, יש פה הרבה צבע. בחרתי בטוטל לוק צהוב, לוק כזה בטוח, אי אפשר לפספס. הלוק הבא שהרכבתי עדיין מאוד נאמן לטרנד הצהוב, אבל הפעם החלטתי לעדן אותו טיפה, הפתחתי לכם 50 גוונים של צהוב הרק. בחרתי טופ בצבע צהוב אפרוחי, פסטלי, ששילבתי אותו עם מכנסיים, עם גוון אפילו של טיפה ליים בתוך הצהוב שלי, עם אדפס לבן שקצת שובר את כל המסה הצהובה הזאת, אבל מי שבאמת רוצה לדייק את זה ככה, לסגור את זה הרמטית עד הסוף, יש גם נעליי. What do you mean? Oh, and you nod your head yes, but you wanna say no. What do you mean? אבל מי שקצת חוששת מללבוש צהוב, אבל עדיין רוצה לגעת בטרנד, אקססורי זה פתרון מעולה לנגיעה עדינה בצבע. היחיד שיש לי לגבי אקססוריז זה לא לעשות התאמות. אני מתכוונת נעליים שמתאימות לתיק, התיק שמתאים לחגורה, פחות.